אז הערב אנחנו פה בשביל לדבר תכלס. יושב ראש המועצה המקומית קדומים נכנס לאחרונה תפקידו כיושב ראש מועצת יש"ע. הריבונות נוגעת כמובן אליו במיוחד, כמי שאחראי על האזורים שיהפכו משטחים בשליטת צה"ל לשטחים בשליטת מדינת ישראל. אני מתכבד להזמין את חננאל דורני, יושב ראש מועצת יש"ע, בבקשה. ערב טוב, ערב טוב, מה שלומך? הבירה האמיתית אגב, ורק כדי להוכיח, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אגב, אורח שישתה, זה בסדר, זה נחדש, זה לא... לא שותה בירה. או. טוב. אז השאלה הראשונה שנשאל אותך זה על האיך. כלומר, נגיד אומרים לך מחר, זהו, אישרנו. נדיה ויהודית הצליחו לשכנע את כולם, כולל גם הרשימה המשותפת, זהו, ההצבעה פה אחד, נכנסים עושים את זה. זה אפשרי בכלל? אנחנו רוצים את זה? ממש ברמה היומיומית, המוניציפלית? אם רוצים את זה, התשובה היא בוודאי, וההסבר למה בוודאי, אני חושב שהסקירה של נדיה ויהודית לא השאירו הרבה מקום לספקות, למה צריך ריבונות ולמה הגיע זמן ריבונות עכשיו. היה צריך לעשות את זה מזמן. כמו שגאולה כהן אמרה, ואם עד עכשיו לא עשו את זה, אז אולי אנחנו כרגע במשמרת שלנו נצטרך לעשות את זה. אני קודם כל אסביר, דיברת על השטח, על המוניציפלי. מה שקורה היום הוא מצב שהוא הזוי ובלתי סביר. למעשה החוק הישראלי לא חל באופן אוטומטי ביהודה ושומרון. אנחנו נמצאים בעצם תחת הריבון שהוא אלוף הפיקוד, אלוף פיקוד המרכז. חוק שהכנסת מחוקקת לא חל אצלנו, אלא אם כן הוא חותם, וכדי שהוא יחתום, לעתים עוברים שנים ארוכות, אז או שהחוק לא רלוונטי, או שיש זמן ארוך שהחוק חל עליך, אבל לא עליי. זה אפילו בדברים הקטנים, נכון? חוק הסקיות אפילו היה סיפור שזה חוק לא... הסקי, חוק הסקי... דברים הכי קטנים. כן, איכות סביבה. והגדולים. כל חוק למעשה, בלי שהאלוף חותם עליו, הוא לא חל אצלנו ביהודה ושומרון. למעט חוקים שהם חובות של תעבורה, של גיוס לצבא, של מיסים, דברים מהסוג הזה, ואנחנו עושים אותם בשמחה ובאמונה גדולה שזו חובתנו, אבל הזכויות לא מגיעות לנו כרגע, ולכן צריך לעשות את זה. מה דבר... זה אומר מבחינת זכויות? זכויות, אותן חוקים, אני רוצה אבל לגוע בנקודה שהיא מאוד כואבת, סוגת נתיב האבות עמונה ומגרון. הרי מקרים כאלו, אני לא אכביר בפרטים, אבל מקרה כמו נתיב האבות, שהוא מקרה הזוי שעל זה הורסים בתים, ש16 שנים אחרי שהבתים נבנו, התגלה שאולי חלק לא יושב על אדמה שהיא אדמת מדינה. אם זה היה במדינת ישראל, אם זה היה בכפר סבא. אין שום סיכוי שהשורש הרש סמך, הרס, היה בכלל נכנס לדיון סביב נתיב האבות. אם הייתה מוכחת בעלות על הקרקע, אז בעל הקרקע היה מקבל פיצוי, וזה היה נגמר. והנה עוד דוגמה למה זה מעוות, ולמה זה פוגע בסוף, גם בקניינו הפרטי של האדם. תראה, אנחנו רואים את השינוי בשטח, ואתה גם קשור לזה. כלומר, ראינו מה שראינו בליכוד, עד כמה זה משמעותי מבחינתך? מה שקורה בפוליטיקה? תראה, זה משמעותי מאוד. לפני 10 שנים, מי שדיבר על ריבונות היה נשמע הזוי. כשאורי אליצור התחיל לכתוב על זה, זה היה נראה מנותק לגמרי מהשיח הציבורי, לא שייך בכלל. עד שקמו נדב ויהודית והכניסו את זה עד לשיח הציבורי, והן אמרו שהדבר הזה אפשרי, אני חושב שהדבר הזה אפשרי, למעשה, אפשר ללמוד את זה קודם כל מהשמאל, הרי בשנות ה-80 אסור היה לדבר עם אש"ף, מי בכלל דיבר על שתי מדינות, הרי גם מפלגת העבודה, המערך דאז, היה נגד שתי מדינות, והנה, השנים חלפו והם פמפמו ודיברו ויצרו שיח, שזה למעשה הפך להיות השיח המרכזי והמוביל, ומפלגות הימין עסקו כל הזמן בבלימה, ותמיד טענו כלפינו, אבל מה אתם אומרים? אתם רק אומרים לא ולא ולא ולא, אבל אין לכם בעצם תוכנית. היום מה שקורה, המצב התהפך. לדעתי השמאל נמצא באובדן דרך, ולכן הוא גם מקצין, תרד מפלגת העבודה שהולכת להקצנה, כי כל הסכם אוסלו קרסו, והישרים ביניהם והאמיצים ביניהם גם אומרים את זה, גם בקרב עיתונאי שמאל וגם בקרב אישי ציבור מהשמאל. והנה היום, למעשה התוכניות של השולחן הן תוכניות של הימין, והתוכנית המובילה היא תוכנית הריבונות. והאירוע האחרון של מרכז הליכוד זה בעיניי אירוע מכונן בדרך לריבונות על יהודה ושומרון. אז מה זה אומר? איך זה נראה בפועל? כלומר, בוא נדבר על אחוזים, לאו דווקא במספרים, אבל מה זה, את כל יהודה ושומרון, נספח את כל אחד ואחד מהכפרים, כל אחד ואחד מהעירות? אז מנעד האפשרויות הוא רחב. כן. אני כרגע לא אקבע מסמרות מה צריך להיות, כי זה באמת מחייב דיון. אגב, אנחנו נתכנס לדיון בעניין הזה, ראשי רשויות של יהודה ושומרון בקרוב.
אבל זה מחייב דיון, זה יכול להתחיל ממעלה אדומים תחילה או גוש עציון תחילה, זה יכול, כמו שגדעון סער אומר, רק על היישובים, או רק על אזור C, כמו שהוא אומר נפתלי בנט, או על כל יהודה ושומרון, כמו שאומרות נדיה ויהודית, מה עושים עם האוכלוסייה הערבית. המנעד הוא מנעד רחב, אני רק אומר שבשום מצב אני לא רואה התכנות להצבעה בכנסת, לאוכלוסייה הערבית שתהיה בשטח, שיוכל עליו החוק הישראלי, הדבר הזה לא יכול להיות, כי אז למעשה זה מוחק אותנו כמדינה יהודית. עם כל המורכבות של הדבר. תעשה לנו בבקשה קצת סדר בטרמינולוגיה. סיפוח, שזה דבר, מילה שגם מרתיעה וגם אנחנו לא שומעים אותה, מול הריבונות. אני לא דוקטור ללשון, אבל סיפוח בעיניי זה בעצם לקח הדבר שלא שייך לך, שאתה מספח אליך, ולכן החלת החוק הישראלי, החלת הריבונות, זה המינוח שצריך להשתמש בו, כי למעשה זה, האמירה של זה, זה חזרנו ארצה כדי להיות פה לנצח, לא חזרנו כדי למסור שוב את ארצנו לאויבים, זה שלנו, וזה המעשה הציוני הנכון, חזרנו ב-48 אליך, הקמנו מדינה, הקמנו יישובים, תעשייה, כלכלה, עכשיו צריך להשלים את המלאכה, להשלים את המלאכה זה אומר בעצם לקבוע קביעה חדה וברורה, שעם מערב לירדן לא תהיה שום מדינת לאום נוספת על המדינה היהודית, ולכן צריך עכשיו להכיל את הריבונות ולא לספח דבר שלא שייך לך, אלא לחזור חזרה אל ארצנו המובטחת, ההיסטורית. אז תיארתי מצב שבו באמת כל הכנסת, רובה ככולה, מצביעה בעד הריבונות, אבל אז אנחנו מגיעים לעולם. ומה העולם אומר? עכשיו, כסיסמה אפשר להגיד, לא אכפת לנו מה העולם אומר, אפשר להגיד אום שמום. אבל יש לזה השלכות בשטח. יש את אמריקה, שהיא בינתיים ידידה מאוד מאוד טובה של ישראל. מה היא תגיד? איך אתה עונה לטענה הזאת? הלחץ הבינלאומי הוא ודאי שיקול, אבל אני חושב שבסופו של דבר, כשמדינת ישראל תדע לעמוד על שלה ותהיה נחושה, ותגיד, זה האינטרס החיוני הלאומי שלנו ולשם אנחנו הולכים, בסוף העולם יישר קו. זה קרה גם כשגאולה כהן העבירה את החוק על ירושלים, וגם כשהעבירו את החוק על הגולן, היה איומי בלחץ בינלאומי גדול, והנה זה קרה, וזה קרה גם בדברים אחרים, כשבגין הפגיז את הכור בעיראק, אז אמרו לו שנתקו איתו קשרים וכו', והיה לו את האומץ לעשות את זה, איך אמר מייק הקבי קודם? שהוא מאחל שיהיה לנו את האומץ להיות נועזים. אז צריך להיות נועזים, אבל מעבר לזה, אני גם כן אתעלה באילן גבוה בבגין, כששאלו אותו על הדבר הזה, אז הוא אמר, אני לא מצפה שאומות העולם יהיו פרו-ישראלים וציונים יותר מאשר אנחנו, כאשר הם שומעים כל הזמן, ממנהיגים פה, אישי ציבור כאן בארץ ישראל, שמדברים על כך שצריך לחלק את הארץ ולהקים כאן מדינה פלסטינאית, זה הפך להיות חזון המדינה הפלסטינאית, זה כבר הפך להיות חזון ציוני, אז מה אתה מצפה מהם? כאשר נדבר אנחנו בשפה שלנו, באינטרסים שלנו, הם ידעו ליישר קו. ומעבר לזה, אני חושב שעכשיו, יותר מתמיד, נפתח חלון הזדמנויות, נגעת בממשל האמריקאי, אירופה עסוקה בעצמה, השיח הציבורי כאן השתנה לבלי הכר, שווים למדינה, יובל להתיישבות, כל הדברים הללו זה ודאי וודאי מכשירים את הקרקע להחלת הריבונות ולהתמודד בצורה טובה ונוחה ואמיצה עם לחץ בינלאומי. כשדיברנו לפני כן, דיברת על התפכחות גם אצל השמאל, חלקים של השמאל, איזה סוג של התפכחות אתה רואה שם? הם אומרים לנו שהסכמי אוסלו קרסו. זאת אומרת, החלום שלהם היה שבאמת הסכמי אוסלו יובילו כאן לשלום ולמזרח תיכון חדש, שיוביל אחר מכן למדינה פלסטינאית, העסק קרס. שאין באמת פרטנר, והשבוע מי שעדיין נאמין שיש פרטנר, אז השבוע, גם בנאום היום וגם בנאום שלשום כמדומני, הבנו איזה פרטנרים יש בצד השני, למעשה. למה? יש כאלה שאומרים לך, הנה, הוא זועק, הוא מתייאש, צריך להושיט לו יד. הוא זועק, הוא מכחיש שואה, הוא מכחיש היסטוריה, הוא הכל, אבל רק לא פרטנר ורק לא מושיט יד לשלום. ואני דיברתי גם עם עיתונאים מהשמאל, וגם עם פוליטיקאים מהשמאל. והם אומרים לי בכנות, ניצחתם, ההתיישבות היא עובדה קיימת, לא ניתן לחלק את הארץ כפי שרצינו לחלק את הארץ, אבל עוד רבות יש לעשות, זה לא מספיק, אז כאן זה משתלב גם עם החלת ריבונות, עם חזון המיליון, הדברים האלו יחד הם המעשה הציוני הנכון לעת הזו. מה המסר שלך לפעילים בפוטנציאל ולאנשים שרוצים לעשות משהו? מה אפשר לעשות? אני אומר משהו, כשהייתי השבוע בחוות גלעד, ניחמתי אבלים, אז אחד השרים יצא ואמר לי, הסדרת חוות גלעד, תלחצו. אמרתי, מה זה תלחצו? כולכם השר. מה? השר אומר לך ללחוץ. השר אומר לי, תלחצו. אמרתי, מה זה ללחוץ, שרי? אתם, כמעט כל מי שהגיע לכאן אמר, אכן צריך להסדיר את חוות גלעד. הוא אומר, כן, כן, אבל תלחצו מלמטה. אז זה מה שצריך לעשות גם בנושא הריבונות. נושא הריבונות זה חסם, חסם מאוד גדול, גם בגלל המורכבות של הדבר הזה, והחסימה, החסם הפסיכולוגי שיש. וגם ראש הממשלה, הוא עדיין לא איתנו, אולי הוא בליבו איתנו, אבל הוא עדיין לא איתנו במקום הזה.
שצריך לעשות את זה, ואני מכיר אותי את ראש הממשלה, כאשר יש לחץ רציני, גדול, עמוק מלמטה, אז הגלים שלמטה מבעבעים, נהפוך את זה לצונמי, והוא יהיה איתנו בסוף. איך אמרה גאולה? יבוא הביבי. יושב ראש מועצת ישע, חננאל דורני, תודה רבה ובהצלחה. תודה. מגיע לו.